לצד תכונותיו הרבות של החומץ, יש לו היכולת הנפלאה לספוג ולהבליט ריחות וטעמים כמו שום ובצל לצד צמחי תבלין רעננים. החומץ מככב בהכנת מנות ראשונות רבות, אבל בולט בעיקר ברוטב הוינגרט הידוע. אותו רוטב שכלל ראשון להכנתו דורש שמן זית משובח וחומץ טוב, חומץ בן יין. הצרפתים השכילו להפוך את הסלט הירוק והפשוט למנה נפלאה, בעיקר בשל הרוטב שבו חומץ היין הוא מרכיב דומיננטי. הוינגרט והסלט הירוק הם בלתי נפרדים. כתוספת לארוחה כלשהי, בשרית או חלבית, בחרנו להגיש סלט תפוח אדמה מיוחד עם רוטב של פטרוזיליה וחומץ בן יין בטעם של שום. לחצות את תפוחי האדמה לשניים. למרוח את תפוחי האדמה במעט שמן זית. ולזרות עליהם מעט מלח. לעטוף כל מחצית של תפוח אדמה בנייר אלומיניום. ולהניח בתבנית. נכנסת לתנור. לאפות בתנור בחום בינוני של 180 מעלות עד שתפוח אדמה מתרכך. עד שתפוח האדמה נאפה בתנור, ניגש להכנת הרוטב. זהו רוטב של שום, פטרוזיליה וחומץ יין. נערבב את כל החומרים, את שמן הזית, את החומץ בן יין בטעם שום, המחזק במיוחד את טעמו של השום ברוטב, את הבצל הקצוץ, הפטרוזיליה הקצוצה דק מאוד, מעט מלח ומעט פלפל שחור. להרבב היטב ולהניח בצד למשך כ-10 דקות. לחכות מעט שתפוחי אדמה יתקררו ולהוציא אותם מנייר האלומיניום. הם נאפו יפה ונחתוך אותם לקוביות. לאחר שחתכנו את תפוחי אדמה, נוסיף את הנבטים ואת הרוטב המוכן. לערבב מעט, והסלט מוכן.
השולחן. את סלט תפוח אדמה המיוחד הזה אנו נגיש בליווי יין רוזה צונן לאחר קירור ממושך במקרר. מועדים לשמחה ובתיאבון.